اسكتوا. רגע. הכנתי לך שבת מנייר. רחלי, בואי פה. רגע, ילדים, לאט לאט. נתי, זה לא לקראת לג'ינס. נו, יאללה. עכשיו תעני. תקרא. תנסי לי. רחלי. תנסי לי. רגע! תנו לה לענות! ותתני לי את ידך. נו, ברור שכן. ברור שכן. יאללה, בואו לאכול. יאללה, אוכל. רגע. נו, ברור שכן. את אמורה להגיד חסכת ולא הייתה מצביעה. רגע. יש עוד שלט לקרוא, רגע. יאללה, העיקר טוב אותנו על האש גם יחד. רגע. מחר יש לו יום רגע, הולדת. אבל ליטה לא יודעת. גיסנו, ברוך הבא. למשפחה, יום הולדת שמח. ליטה, יום הולדת.